ארץ ישראל עבורנו היא לא מולדת, אלא היא ארץ של ייעוד, בה אנחנו אמורים למלא את התפקיד שלנו בהיסטוריה של האנושות כולה ושל הבריאה כולה. הרצון שלנו להתיישב יותר חזק מכל כוח שיכול לעמוד נגד זה. כאן שדמוקרטיה ויהדות מתנגשים, העניין היהודי גובר. הם קובעים ציבור שלם איזה מין מדינה תהיה לו. הבעיה היא שזה לא רק הגבולות, הבעיה היא שזה המהות של המדינה.